הנה, אלכס, בוא תסתכל רק שהוא יורד, הוא עדיין מחזיק בלי להחזיק בחבל. מעולה, לולו. אז זה מעולה, אתה יכול לשים יד אחת ועושה לו בינתיים. תראה מה אנחנו עושים. ברגע שאתה אבל עוזר, אתה עוזר הכל לגמרי, אין שום בעיה שתשים שתי ידיים, או יד אחת, אבל ביד השנייה אתה לא משאיר לך, בסדר? וננסה לעשות ביחד, עשית ממש זה. שם אי אפשר ברחוב. תמשיכי, מעולה. אין שם הפרשה שלי. אפשר את זה, אבל אם אתה רוצה את הבית לעשות. את הבית? יאללה, עכשיו צריך לחכות שהוא ילך. אני מחזיק אותך כשהוא ילך. תעזוב הכל. רגע, תעזוב את זה. תעזוב את זה. ראית שעזבת את היד הזו, היד הזו נשארה ושוב אתה משך אותך, אתה צריך כל זמנית, תעזוב הכל, יחד. יופי. תמשיך. עד הסוף. תעלה שוב פעם. מים? יופי, לולו, עוד למעלה.